היא אמרה תשמע, יש שיחת מגד 806 שעה 5 עם עת ביד. אני לא מוצא, אני לא מוצא, עומד באמצע רחבת המסדרים, איך אני יוצא מזה? חכה לך בין קרות, רחבה חומה, זה אותי מרשים, אך כשהולכים לשם כנראה יוצאים לניווטים. אני מתייאש, אני מתייאש, יש סופת חול באמצע המדבר, עוד שנייה אני נשבר. חכה לך בין קרות, השכמה ב6 ושורת פריקה, את עולה מולי בקשר, ברזלן תורן מסרב פקודה, תראי הכל יהיה בסדר. יש ברור מחר ואני נחוש, אך לא היה מדס אז הסיכוי שלי קלוש. אני מתבייש, אני מתבייש, עושה פקל אחד וקושי מתרומם, מספיק לי 56. חכה לך בין קרות, תורנות מטבח שוב במרכזי, באמצע מתגנב לשקם, תורנות סחיבה ברספיה, אוכל מנק וחי בשקר. מה, לא נחכה? חכה לך בין קרות, חכה לך בין קרות.